שלום וברכה לכולם, שיהיה לכולנו יום נפלא ושמח, נזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אנחנו היום יום שישי, אני מזכיר לעצמי על הדרך, מי שיכול גם השקיעה מוקדם, לעשות ההכנות מוקדם, וגם שהאווירה תהיה נעימה, שאנחנו נחכה לשבת, וגם האווירה היום, וכל השבת, שיהיה אווירה טובה עלינו והסביבה שנאהב את השבת. הלימוד יהיה כמובן בראש ובראשונה שיתגדל וגדש כבוד השם בעולם, והלימוד לעילוי נשמתם שכל הקדושים הנרצחים, השם ייקום דמם, ומחרם הילד איתן בן דינה, השם ייקום דמו, ולהבדיל מחיים לחיים, להשבתם של כל החטופים, בריאים ושלמים, ברוחניות ובגשמיות, בנפש ובגוף, ולהחלמתם המהירה של כל הפצועים, וכל החיילים והשוטרים שיחזרו לשלום לביתם, וכל עם ישראל, שעם ישראל ינצח במלחמה, ושידעו כולם שהניצחון מת הקדוש ברוך הוא. ושאף יהודי לא ייפגע ברוחניות ובגשמיות, בנפש ובגוף. אומרת התורה פרשת וישלח פרק למד ב', פסוק י"א, אומר יעקב אבינו, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך, כי במקרי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי לשני מחנות. של רבנו אור החיים הקדוש, מה זה קטונתי מכל החסדים ומכל האמת? מה זה החסדים, מה זה אמת? אומר רבנו חיים ברבי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל, אמן. החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה עם האדם, זה חסד שאתה לא יכול להחזיר לו. אתה יכול להחזיר משהו לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא נתן לך ילד, מה תגיד לו? כתוב באיוב, מי קדימני ואשלם. אתה מגיד, שמע, עשיתי ברית מילה. אתה עשית, קיבלת ילד. אין משהו שאתה יכול לעשות ולא קיבלת קודם. נתת צדקה, מי הביא לך את הכסף? לכן החסד שהקדוש ברוך הוא עושה עם האדם זה חסד של אמת. מה זה חסד של אמת? חסד שעושים עם מישהו שאי אפשר להחזיר לו. כמו החסדים והמתים. אז זה חסד של אמת, החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו זה חסד של אמת, אין אני הולך להחזיר לו. לכן אומר רבן הרוחיים הקדוש, יעקב אבינו לא אומר פה שני דברים, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, כאילו יש פה חסדים באמת, לא. כוונה קטונתי מכל החסדים, כל האמת, קטונתי מכל החסד של אמת שאתה עושה איתי. אין לי איך להחזיר לך ריבונו של עולם הכל מה שאתה עושה איתי, אה? ככה צריכים לדעת איך לדעות הקדוש ברוך הוא, כל החסדים שעושה איתנו. שבזכנו לעובדו בלבב שלם, תזכה לעשות רצון השם. מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שלכולנו יום טוב ומבורך, שבת שלום ומבורך ובשורות טובות.